כבוד הנשיא, כנסת נכבדה, חיילי צה"ל היקרים, אזרחי ישראל, צופי לטמה. אני רוצה להזמין אתכם ליום שידורי מיוחד, מצעד לטמה הגדול, לקראת חג הפורים בשיתוף רדיו גלי ישראל ב-24 לפברואר, י"א באדר, בשעה 16:00 אחרי צהריים. מצד שירי ומערכוני לטמה בכל הזמנים. אנחנו נמצאים כאן. ככל שאנחנו מתקרבים לתאריך, אתם צריכים להיכנס לאתר לטמה ולדף הפייסבוק שלנו, להצביע ולבחור את המערכונים והשירים האהובים עליכם. פרסים יוגרלו בין המדרגים. לטמה חזקה, ישראל חזקה.